אני קורא בירתון הזה, אני מכה על השכם שלי. כמה אני בסדר. אני רק שהם רצים. אז מה אתה מכה על הגב שלך? אתה בסדר? זה לומדים תורה להיות כאה? אנחנו מתגאים, למדנו גמרא מסכת גיטין, מסכת קידושין. אמרו, אנחנו הלכנו. מה הגאווה הזאת? רבותיי, זה לא גאווה. זה כאב לב. אני משכים והוא משכים. אם לא יכול להשכים, אין לו כוח לקום מוקדם, אין לי טענות עליו. אבל הוא כן משכים. טוב, תגיד משכים, הוא הולך לאט לאט. הוא רץ. הוא רץ. יש לו כוח לרוץ. תגיד לו משכוח לרוץ, אבל לא יודע לעמוד. מה, הוא עמל? אז אני אומר, אני גם כן משכים, גם אני עמל, אני עמל ולומד תורה. איך זה אני מרשה לו לחבר היהודי שלי שהוא ישכים וירוץ ויעמל בדברים מתאימים? מדוע לא משכתי אותו אליי? מדוע לא קירבתי אותו אליי? מדוע לא לימדתי אותו תורה? הרי יש לו את הכוחות להשכים, יש לו את השירות לרות, יש לו את השכל לעמוד, למה לא קירבתי אותו? למה לא לימדתי אותו? למה רק אני למדתי תורה? זה לא תפיחה מרשכם. זה מוסר גדול לנו, למה רק אנחנו ולא אחרים?